כיף לראות אתכם. ממש. אחרי תקופה כזאת, ואני מבינה שעכשיו אני גם לא אראה אתכם עד אחרי פסח. ככה אמרו לי. ככה הודיעו לי. בכל מקרה... כן, זהו. ראיתי ש... אז יוצאים עכשיו. טוב, התחלנו. שרסתו מתוקות שלי. אז באמת כיף לראות אתכם. אתם לא מבינות כמה כיף לראות אתכם. זה לא מובן מאליו להיות פה. זה לא מובן מאליו בכלל להיות. אחרי... לא יהיה, אני לא יודעת חמודה שלנו. אנחנו נתחיל. אני רוצה להתחיל ולהספיק כמה שיותר חמודות שלי לגבי השיעור הזה. פרשת השבוע תסריח. תקרבי את המיקרופון. עוד, הנה, ככה טוב לו? כן. אוקיי, שלום לך. אני עכשיו מסתובבת כל פעם עם עמוד אחר, אחד ביד, אחד. אוקיי. זהו, אמרתי, רציתי להגיד מה, אני לא אעמוד היום? כאילו, אני לא... זה לא יכול להיות. אמן במהרה. אמן, תודה, תדיקות שלי עושות. לא, אל תדאגו, תכף אני אכנס לאנרגיות. כאילו, לא ניתן לרגל להשביט אותנו עד כדי כך. אוקיי, אז חיוך על הפנים, כתר על הראש, נסיכות, הגענו לממלכה. אז שיהיה לנו באמת בהצלחה. סקייטבורד, בדיוק. קטים, סקייטבורד, מה שלא יהיה. לעלות ונוסעים. אוקיי, פרשת הזריעה. וידבר השם אל משה לאמור. דבר אל בני ישראל לאמור, אישה כי תזריע. זהו, כאן אני עוצרת. אישה כי תזריע, היא צוחקת, היא כבר מכירה. מה רוצים להגיד לנו כאן בפרשה? על איזה נקודה אני רוצה להתמקד בעצם? שהבטחתי והגיתי אילותיך, איך אמרתי היום לנינוי המתוקה? אני מקווה שהרגל לא תדבר ואני... אוקיי. כי אם מקבלת משכך כאבים, אז אני מקווה שהמשכך לא משפיע הלאה. אוקיי, פרשת כי תזריע. אישה כי תזריע. מה זאת אומרת אישה כי תזריע? וכאן אני רוצה להתייחס לסיפור קטן, בעצם ניסוי שתמיד עשינו בגן, ומזה אני אתקדם איתכן על המתוקות. כל ילדה וכל ילד בגן בעצם לוקח עם הגננת של גפן, מניח זרעים, משקה, ומחכה להנביט אותם. נכון מתוקות שלי? מה שאני רוצה לומר בעצם זה שהילד מסתכל ומה הוא רואה? אחרי כמה ימים שהוא משקיע, מטפח, הצמח נרכב. הילד לא מרוצה, הוא בא לגננת ואומר לה, מה קרה? היא אומרת לו, חכה, עכשיו מכאן זה יתחיל לצמח. כאן, מכאן תבוא הצמיחה. פרשת השבוע כי תזריע, אני רוצה לשאול אתכם, זרע, עליו אנחנו מדברים, שלום וברכה מתוקה, נסיכה חדשה הגיעה לממלכה. איזה כיף. אתם לא מבינות כמה להיות אתכם וכמה התגעגעתי, בכלל חדשות זה בכלל עושה כזה התרגשות נוספת בלב. גם אתכם אתם עתיקות, אל תדאגו. פרשת כי תזריע, זרע. זרע זה כאילו זרע. אתם יודעת את המשחק הזה? אני לא קמה לכתוב על הלוח היום. זרע, בואו נראה מה קורה. אני רוצה לדבר על מצבים בחיים שאנחנו מרגישים די ריקבון. על הריקבון הזה אני הולכת לדבר היום. לכל אחת יש מצב בחיים שבו היא מרגישה שלא הולך וזה רקוב ושאין סיכוי שמזה יצמח משהו. ועל הנקודה הזו אני רוצה לדבר השבוע. אחת זה יכול להיות בלימודים, אחת בעבודה, אחת במערכת יחסים כזו או אחרת, כל אחת במקום שלה. אבל במצב הזה בדיוק אסור לנו להרגיש את הייאוש חמודות. כי בדיוק בנקודה הזו של השיא לבריאות, נשמה תאורה, מה שזה נכון. בדיוק בשיא של השיא אנחנו מרגישות שאנחנו לא יכולות יותר, באותו רגע מצוקות תבוא הישועה. אם אנחנו נחליט ונרצה לצמוח. אם אנחנו נפנה לבורא ולטוב נתחבר. ואנחנו רואים הרבה סיפורים
יום יום אני שומעת מהנסיכות בממלכה הזאת שהן מתקשרות, מגיעות, שולחות מכתבים, יום יום. בדיוק בנקודה שאת אומרת, די, אין לי כוח, ואז היא מרימה את הטלפון ואומרת, אין לי כוח, ואז פתאום צומחת ישועה ממקום אחר. זאת אומרת, הצמיחה הזו פתאום מגיעה, היא פתאום מופיעה. בדיוק בנקודה הזו, השאלה, מה את עושה? מה את עושה ברגע הזה? ואין מישהי שלא עוברת את המעברים האלה. אין מישהי שהכל אצלה ורוד, אין מישהי שהכל דורם לה. אין מציאות כזאת. השאלה אם את נופלת ונשארת שם למטה בנפילה ולא בנפילה. בנפילה זה ישר אנחנו אמרנו, שבע נופל צדיק וקם, אנחנו קמות. לא אם את נשארת בנפילה. השאלה אם את נשארת ונרכבת לך. נרכבת. את פשוט הורסת את עצמך. אנחנו אלופות בלהרוס את עצמנו, ואמרנו את זה בעבר. הרחם של האישה ביהדות נקרא קבר. תחשבו על זה. קבר. ממש, בלשון המקרא. זאת אומרת, איך יכול להיות? הרי משם אנחנו בעצם מביאות חיים. כן. דווקא מהמקום הזה יבואו החיים. לכל אחת מאיתנו, ואני לא אכנס, לכל אדם ואדם יש פה מאחורה עצם קטנטונת ומיוחדת, נקראת עצם הלוז. יום אחד, ביום מן הימים, בתחיית המתים, העצם הזה כמו זרע קטן, ממנה ינבט, ממנה נצמח הגוף החדש, תהיה תחיית המתים. זאת אומרת, אנחנו לא צריכות לפחד מתקופה שאנחנו נמצאות במין ריקבון. כי אם את בריקבון ואת תפני נכון לקדוש ברוך הוא, אז את תהיה מאוד קרובה. במקום רקוב, אתה תהיה קרוב. את תהיה קרובה. קרובה לישועה הפרטית שלה. ואיך את זה בעצם אנחנו צריכות לעשות? איך הרי במצב כזה פתאום יהיה לנו כוח להצטלם, יהיה לנו כוח לעשות משהו, יהיה לנו כוח בכלל להתייעץ. לפעמים גם אין לנו כוחות הדברים האלה. מתוקות שלי, דווקא בנקודה הזו בדיוק אנחנו צריכות להתחבר לשם ולהגיד לו, אוקיי, אני לבד לא יכולה, אני לבד אין לי כוח, עזור לי. והרבה פעמים לבקש שיעזור לך וישלח לך שליחים טובים, כי יש המון שליחים טובים שיכולים בעצם לעזור לך. ואת צריכה להתקדש. פרשת שבוע לפני כן ולפני שבועיים שלא הייתי כאן בגלל הנפילה, אז בעצם היה כתוב להתקדש. איך אני מתקדשת? איך אני מקדשת את עצמי? כל איבר ואיבר אני יכולה להתקדש ולהתחבר לקדוש ברוך הוא ומזה לצמוח. איך את זה אני עושה? וכאן אני רוצה לספר סיפור קטן, שהוא לא סיפור, לספר. אוקיי, חנה, נתחיל דווקא מחנה, רציתי משהו אחר, נתחיל מחנה. חנה הרי הייתה הכרה וכולכן יודעות. הייתה הכרה והיא כל כך רצתה ילד. והיא התפללה והיא קיבלה את שמואל הנביא. איך היא קיבלה אותו? כאילו, למה? הרבה נשים מתפללות ולא... מה היה מיוחד? מה היא אמרה? אז מה? גם יש כוונות, חבל לך על הזמן. אז מה? גם אני מתפללת בלחש. כמה שאומרות זה נכון, אני בכוונה, אני רוצה להגיע לאיזושהי נקודה. נכון, הייתה לה כוונה, אבל כל מי שמתפללת יש לה כוונה. אם מישהי בוכה בבית על משהו שקרה לה, והיא מתפללת ומחברת לשם, יש לה כוונה. אם מישהי אומרת בלחש, ולא דווקא הולכת לצקת ברחובות, אז כן, יש לה כוונה. מה זה? אוקיי. הייתה להם נקודת משבר, וחסרים היום אנשים שיש להם נקודות משבר. אני רוצה לספר לכם על המשברים שהתקשרו אליי היום, אני אומרת לכם, אני שבורה. ממש, כאילו אני לא צוחקת, על כל השם, ממש ככה, עם הזה, ואת השני השארתי בבית, את יודעת, איך הבת שמעתי סבתא סקיינה, לא שייך. לא שייך. מה בעצם אומרים? חכמנו מספרים שחנה אמרה כך. היא אמרה לקדוש ברוך הוא בתפילה שלה, אחד הפירושים, אחד הדברים שאומרים, היא אומרת, ריבונו של עולם, אתה שומע? אני רוצה לקדש את כל האיברים שלי. כל האיברים שלי מקודשים. כל האיברים שלי מקודשים, חוץ מאיברי הרבייה. אז היא עוררה את עצמה דינים למעלה, ובאו לבדוק.
האם העיניים מקודשות? אכן כן. המראות שהיא רואה? אכן כן, שומרת. האם האוזניים? אכן כן, בדקו. האם הידיים? כן, עושות מעשים של קדושה. הרגליים, כן, רוקדות לכבוד חתן וכלה והולכות לעשות מצוות. וכך כל איבר ואיבר ואיבר, ואז אמרו, רגע, באמת האיברים של הרגליה, הענקה, ובעצם הרחם, אצלה לא מקודשים כאלה. והיא רוצה כולה להיות מקודשת. אז ניתן לה. ובעצם באמת מעל הטבע, כך היה, והרתה וקיבלה את שמואל הנביא. מה אני מנסה להגיד? תבינו. אני משלט לך את הפרשה של השבוע קצת עם שבוע שעבר, כי לא הייתי אתכם איזה חסר, אתם חסרות לי כזה, אבל קצת. מה זה מעל הטבע? פרשת שבוע הקודמת הייתה שמינית. מה זה מעל הטבע? זאת אומרת 8 הוא מספר מעל הטבע. ומה זה? את נחלטת? את רוצה הנשמה מפה לפה? אני לא מבינה. אז בוא לפה. טוב, זה לא ממני. תוקה. 8 זה אמרתם מתוקו זה מספר מעל הטבע, נכון. נכון. ומה זה טבע? טבע זה מה שהקדוש ברוך הוא יצר כדי שנדע מה זה מעל טבע. כך נדע מה הוא ומה זה נורמה. כמה שאני אוהבת אתכם, נכון. טבע זה ראשי תיבות של טוב בורא עולם. את אוהבת טוב? טבע? אני לא כותב לכם. טבע. טוב בורא עולם. טוב בורא עולם. מה שאתם רואות, כל הטבע שיש זה בעצם השם עשה, וטוב בורא עולם, אנחנו צריכים לראות את בורא עולם גם בטבע. אבל אין לא ספק מעל הטבע. וכשאנחנו נצא מהטבע שלנו, בנות יקרות, ואנחנו נתמודד מעל הטבעים שלנו, ומעל כל הדברים שאנחנו רגילות לעשות, וזה לא כל כך מצליח, נצליח להרים את עצמנו מריקבון. מריקבון עמוק, שהוא מחלחל והורס והורס. ואני אספר 2 סיפורים שרציתי לספר וחזרתי לחנה, ואני עוד אחזור אליה גם, בעזרת השם. 2 סיפורים נוספים מתוקות שלי. התקשרה השבוע בחורה מדהימה, ואומרת לי, אני שוב יוצאת לאיזה מועדון, לא משנה, בעיר הקודש תל אביב, בנצחאות. לא רק זה, גם טוב, בעיר הקודש תל אביב, כולם שם, תראו אותם עם שטרמלים כאלה. אנחנו בעזרת השם נעשה צבא השם חזק שם. התכוונתי דברי צדיקים, יש מלא צדיקים שחוזרים את עצמם בעצם. מדוקה שלי. אבל לכולם מגיעה ישועה. אז התקשרה אליי, מה המתוקה? כן, יפה שלי, אני ועד ביחד, אין בעיה, רומן מתמשך. אז מתוקות שלי, היא יצאה והיא אומרת לי, אני יוצאת שוב למועדון. אמרתי לה, טוב, נו, מה חדש? באתי חדש, הייתי הולכת 4 פעמים בשבוע, עכשיו אני הולכת רק 2 פעמים. נו, ומה חדש? היא אומרת, בפעם הייתי שותה עד שאני מאבדת את הראש לגמרי, עכשיו אני שותה רק, נו, ומה חדש? ואז היא ישבה במועדון ואנחנו יושבות שם, ואני רוצה לנסות להפסיק אותה, שלא תעשה, השם ירחם, ריקבון נוסף לעצמה, ואז אני מתכתבת איתה, ואני מתכתבת איתה, ומתכתבת איתה, ומתכתבת איתה, ומתכתבת איתי, והיא אומרת לי, אני יושבת במועדון, כולם שותים, כולם רוקדים, ואני מדברת איתה. את עושה לי שיעור. אמרתי, כן, את צריכה לצאת, להרים את עצמך במקום שבו את נמצאת. אז תגידי מזמור לתודה, כמובן כתבתי לה, אז אמרת מזמור לתודה, מן הסתם שהוא ככה חזק. במועדון, והיא שאלה אותי אם זה חילול השם, אמרתי לה שזה ממש חידוש השם, כי היא מביאה משם ניצוצות של קדושה, רק היא מסוגלת לעשות. אם הייתי יכולה הייתי מגיעה לשם, תופסת את המיקרופון ובמקום הדי-ג'יי, הייתי הופכת להיות די-ג'יית, ומעבירה להם איזה משהו, אבל אני עוד אגיע. אני עוד יפתיע שם, אני ממש יפתה לי חשק להגיע, אני אומרת לכם. אני אומרת לך, לעורר אותם. לעורר אותם מסכנים, את צודקת. את תופסת איזה מישהו שיעשה את הגירוב, ואתה תיקח את הדברים, אני אקח את הנשים, וזה, סוגרת להם את המועדון, וזה שירי קדושה. ממש, רבנו וזה. תקראי לי. אני לא צוחקת, אני באמת עושה. אני לא צוחקת. תכלס, מה, אנחנו לא היינו במועדונים? מאיפה אנחנו באנו? אז אנחנו... בדיוק. והם אחד... ותדעי לכם שהם ממש מיואשים, הם מדוכאים, אין להם כלום. הריקנות היא כלום. אז יופי, אז נראה עוד אחת עושה לו ככה. אבל הוא לא יראה, אחת שתבוא לדבר לו כמוכם. אז אנחנו ניסה סיירת
בעירה של מרים למועדונים בתל אביב. יש לי חברה שהיא בבעלה, פסטיבלים בארץ, כל מיני מקומות במבומלה וכאלה. כן, נו, יותר גרוע. כל אוקיי. מיני מקומות גם בעולם. אוקיי, ומה הם עושים? מחפשים את המשמעות של החיים? לא, מה? הם חיפשו את המשמעות לחיים, מצאו את המשמעות לחיים, לא חוזרים למקומות האלה, הם עושים קירוב. יפה, ברוך השם, זה מדהים. דווקא במקומות האלה. ואנשים מחפשים. אז השאלה אם אנחנו רוצות להישאר ולהיות רקובות באיכסה שלנו, או לצאת. מה זה לצאת? זאת אומרת, לצאת, אני אתן לך דוגמה עליי. מה זה לצאת? הרי אני הייתי ברקובה. כאילו, אם הייתי יכולה להגיד איך זה. עובדה שיום אחד אמרתי די, אני רוצה לצאת. עובדה שעשינו איזה תהליך וחזרנו בתשובה. עובדה ששינינו את החיים, שינינו את הצורת חיים, את הלבוש, את המחשבה, את הדיבור, את הכל. זאת אומרת, זה אפשרי. אנחנו יכולות לצאת ממשהו גדול ולבחור צורת חיים אחרת, כי מגיע לנו שיהיה לנו טוב, על זה קמנו, כי אתן מקסימות, מהממות, מיוחדות וגם אני, זאת אומרת, כל בנות ישראל היקרות, מגיע לנו שיהיה לנו טוב, אז אנחנו בוחרות בטוב, אנחנו בוחרות עם הטוב. אבל מצד שני, יש גם רצון כזה זמני, אתם יודעים כאלה שאנחנו תקועות בו, וגם בו, אנחנו בעצם צריכות לפנות לקדוש ברוך הוא ולהגיד לו תקשיב. אני לפחות אומרת ככה, אני לבד לא יכולה לצאת. אני צריכה כוחות, אני צריכה איזה מנוף שירים אותי. זה מתעלה, סתם. אני צריכה משהו שירים אותי. לי אין כוחות, אז אני מבקש ממנו שישלח לי את השליחים הנכונים. את צודקת. הרבה פעמים אין לי כוחות, או לא היו לי כוחות בעבר. ואני אומרת, שלח לי את השליחים הנכונים. את יודעת כמה שליחים טובים יש לקדוש ברוך הוא? את יודעת כמה הילדים שלו מקסימים? ואם אני מבקשת באמת, אז הוא ישלח את השליח הנכון, ולא את זה שינצל אותי עוד פעם. ולא את זה שיפגע לי עוד פעם. וכתוב, אישה כי תזריע. מה זאת אומרת אישה כי תזריע? תסלחו לי, אני למדתי ביולוגיה, מדעי ביולוגיה לפני הרבה שנים. כאילו, הגבר, מה אישה כי תזריע? כאילו, מה, מתבלבלית פה? לא. הגבר באמת אולי נותן את הזרע, אבל אצל מי הוא מתפתח? מי מגדל אותו? באישה ברכב שלה. זאת אומרת, בת ישראל יקרה, את מסוגלת להצמיח. את מסוגלת לשנות. את בלבד. הזורעים בדימה ברינה יקצרו, את זה אנחנו יודעים מהתהילים. אוקיי, זורעים בדימה, הדמעות שלנו לא הולכות לשווא. קשה לך במבחן, קשה לך בלימודים, קשה לך בבית, קשה לך, איפה שלא קשה לך, בשלום בית. את בוכה, הדמעות שלך, איך אומרים? אלוקים לא משיב ריקם דמעותיה של בת מלך. על חינוך הילדים, על הכל. הדברים חוזרים. הם חוזרים, יכול להיות שהרבה מאיתנו יושבות כאן היום בזכות הדמעות של הסבים והסבתות שלנו. והסבתא רבא שלנו שהיו צדיקים, ומן הסתם התפללו על דורי דורות, והדמעות שלהם עכשיו משקות אותנו ואנחנו צומחות. זאת אומרת, לא להתייאש. ממש לא. לצמוח. ויש לך את היכולת לשנות. רק לך. רק את. האישה זה כוחות אדירים. מי יכולה לקבל את הילדים עם כל כך הרבה סבלנות בבית? מי יכולה לאהוב כל כך עד בלי די? ועוד לאהוב ולתת ולא תמיד לקבל חזרה. אישה יכולה לעשות מהפכה. אישה היא כוח. את הכוח. השם נותן לך את הכוח מתוקה שלי. ואת צריכה לזכור את זה ולהתאמץ. אני אומרת לך, לפני שהגעתי לכאן, זה מצחיק, ממש כמה דקות לפני שהגעתי לכאן, התקשרה אליי מישהי, אומרת לי, תקשיבי הרבנית, אני לא אספר את כל הסיפור, רק את הנקודה הזאת, יש לי חבר 2.5, אני לא רוצה להיפרד ממנו, ההורים שלי לא רוצים שאני אהיה חברה שלו. אמרתי, טוב, נו, ורק ההורים שלך לא רוצים, זה הבעיה היחידה? אמרתי, לא, הוא גם מכה. אמרתי, את מי הוא מכה? חתולים, כלבים, ארנבות, את מי? אותי. אז אתה יודע, מה זאת אומרת מכה אותך? אמרתי, כן, הוא ישב שנה בכלא, אז זה שהוא יקע אותי. שנה. זאת אומרת, הוא לא נתן רק איזה צ'פחה חמודה. שנה ישב בכלא. ואמרתי, אבל אני לא יכולה להיפרד ממנו, ועכשיו הוא השתחרר, אז אני רוצה, כי אנחנו גם גרים יחד. אז תקשיבי, קחי את הרגליים שלך, לכי יום חס, תחזרי הביתה, לאבא, לאמא, לאנשהו, אבל תברחי משם חומש. היא לא רוצה. למה? היא רוצה להישאר בריקבון שלה. אמרתי, תקשיבי, אז ברור לך שבכל החיים זה יהיה ככה, וגם הילדים יהיו ילדים שלא... ואז אני אומרת, רבינו, אני רוצה לספר עוד משהו, שכחתי להגיד לך. אמרתי, כן, מה שכח? הוא לא יהודי, הוא גוי. אמרתי, יופי, בכלל. מתנה נהדרת עם סרטים ושרשרת. כאילו, מה את עוד רוצה? למה את מצפה? אמרתי, לא, הרבני, תקשיבי, אני לא יכולה לעזוב. אני אוהבת. יפה. בדיוק מה זה אוהבת?
וישר עושה. זהו, בדיוק, היא עכשיו בדרך, היא כבר לא שם, אחרי שכנוע קל, ברוך השם, היום היא לא תהיה שם, אבל לא יודעת איפה תהיה, אבל לא יודעת איפה תהיה מחר, וכמה כאלה יש לנו. אבל אישה, יש לך את הכוח לשנות, כמו שיש לך את הכוח סבל הנוראי הזה. לעובדת מה, להרחיש מה, להתחיל זה לא פשוט להתחיל לשנות אמונות, שאת פעם לעצמך בשכל עליהן. אבל את יכולה להישאר החברה, יפה מאוד. אז אני חוזרת ואומרת, החברה והבית לא פרגנו לה מגיל 0. זאת אומרת מגיל צעיר, בוא לא נגיד מגיל 0. לא פרגנו לה, והיא תמיד איך היא מגדירה את זה, הייתי הכיסה השחורה, וזה הסוג למרוד וכו' וכו'. אבל במי את פוגעת? באמא שלך, באבא שלך, בחברה, פוגעת בעצמך. את רוצה להירקב כל החיים, או שאת רוצה כבר לצמוח ולהצמיח את עצמך? אז יאללה, ויש לך את הכוחות מתוקות לשנות. יש לך גם כוחות להגיד די. יש לנו כוח סבל, למה אנחנו עוברות לידה ולא הם? אני חושבת, אחד הדברים שלנו יש כוח סבל, הם רק רואים מחט מתעלפים, גם אני, אבל לא משנה. אבל... לא, בדיוק, הם כאילו גברים אבל הם עדינים. עדיני נפש כאלה. אנחנו! מי מחזיק הבית? מי מגדלת ילדים? מי סובלת ביום ולילה ומתפקדת? ולא רק סובלת. מי נחושה למטרה? אנחנו. כאילו, צבא הגנה לנשים, זה לא צריך... אני סובלת, ממש... השחריות הייתה תלויה בהם? עם הרבה דברים, אבל בוא נדבר עליהם, כי יש שם כמה מתוקים וצדיקים שבאמת הולכים בדרך ובלעדיהם אי אפשר, השם ישמור אותם. אמן, הסיבוב שלך במהרה. לא, שפועלת, הקדוש ברוך הוא לא נתן להם את היכולת להתמודד עם הדברים האלה, כי הם לא מוכנים. אוקיי. זה רע, מהזרע הזה תצמח ההצלחה שלי, תצמח הישועה שלי, דווקא מהמקום הכי הנמוך, דווקא מהנפילה הזאת אני אשמח. דווקא מהנפילה הזאת, במערכת יחסים, דווקא מהמקום הזה. ומתי אנחנו אומרות די? מתי אנחנו בעצם משנות? מתי אנחנו משתנות? מצוין השמה. כשאנחנו כבר לא יכולות. כשזה באמת די. שבאמת כבר את לא יכולה לסבול את המצב יותר כמו שהוא. ואז בעצם, את עושה את השינוי. כשאת אומרת די, אבל כל עוד את יכולה לסבול, אז את נותנת להיות במקום הרקוב הזה. ולא, פרשה הזאת תזריע. השבוע הזה, שתצריכי להצמיח. ותחליטי שזהו, שאת רוצה לפרוח. שאת רוצה לשנות, ואת יכולה. כי הכוח של הפרשה הוא עכשיו, בזמן שלנו, בדיוק היום. ואת הולכת להצמיח את עצמך. את הולכת להגיד די, לא עוד. לא לי. את הולכת לצמוח. את הולכת לפנות לשם בתפילה. תפילה מהלב. אבא, אב רחמן, תעזור לי. תרחם עליי. תעזור לי לצמוח. תעזור לי לפרוח. תעזור לי. קשה לי. לא טוב לי. עכשיו, זה לא שלכולם קשה, אבל לכולם יש רגעים קשים. ויש עול. מאמצה של החיים, פרנסה, גידול ילדים. אני תמיד מספר לך סיפורים כאלה לא טובים, אבל יש גם סיפורים מלא טובים. שנה בוקר שלחה עליי תמונה מישהי שמעזר. הרחוק. שנה וחצי לא ראיתי אותה, אבל מכירה אותה כבר ברוך השם כמה שנים. תמונה יפהפייה. היא בת 40, להוריד 40 שלה. היא עשתה מתנה לעצמה והורידה 40 קילו. מ-100 הורידה ל-60. זה לא מצחיק. כי היה רגע שהיא אמרה די, מ-100 ל-60 היא נראית פצצה, היא נראית $1,000,000. נתנה לעצמה מתנה להוריד 40. הסתכלתי על התמונה וירדו לי דמעות של אושר. היא עשתה שינוי משמעותי לחיים שלה. שנה וחצי, אכלה, שידעה את כל החיים שלה, אוכל בריא, התחילה לעשות ספורט, צעידות, מקפידה על שתייה. הפנים שלה, היא נראית בגיל 40 כמו שהיא נראתה, כמו שהיא לא נראתה בגיל 20. אני לא צוחקת, יפהפייה, מהממת, היא כולה פורחת. נשואה ברוך השם, עם ילדים, איך אתם מרגישה יותר חיה פתאום. אמרתי לה, איך עשית את השינוי? מה קרה? כל השנים היית ככה, מה קרה? תגלי לי, אני גם רוצה. אמרתי, הגעתי למצב, יום אחד שהסתכלתי במראה ואמרתי, די, אבל די, אני לא רוצה להיות בנקודה הזאת יותר. לא נוח לי, מפריע לי, לא הסתתי לי, די. וביקשתי באשר את תעזור לי, אבא תעזור לי לשלוט. יש כאלה שצריכים לשלוט על מידת הצעד, תעזור לי לשלוט על הצעבה הזאת, צעבת האכילה שלי.
אבא תעזור לי, התחננה, וכל פעם שהיא באה וראתה איזה חפיסת שוקולד או איזה משהו שאוהבת, איזה קרמה שהיא מתה להסתכל עליו ואמרה, אבא תעזור לי, השאירה אותו שם ואמרה, זהו, הנה לך, אתה כאן, אני כאן, ניצחתי, לא לבד, לא בזכות עצמי, הוא עזר לי. זאת אומרת, אנחנו צריכים לדעת אז הנה, זה שינוי לטובה, זה נקודה שהיא הייתה כבר בה, די, לא יכולה עוד. אותו דבר לגבי אותה אישה שאמרתי לכם היום, שהלכה לישון בסוף אצל אמא שלה, די, היה כבר בכלא, הרביץ לה, מתעלל בה, לא יהודי, כל מה שאת רוצה ולא רוצה, די. למה היא ריבה לה טלפון היום? לא הכרתי אותה לפני. לדרום הרחוק, איך היא הגיעה? למה? היא הגיעה לנקודת שבירה. ואז יש לך את הבחירה, או שאת נשארת בתוך עצם בריקבון, אתם מכירים בניסוי הזה שיש את הזרעונים האלה שהופכים להיות אחר כך סלחו לי מסריחים ונשארים כאלה רקובים והתקלו גפן ככה איתה, ויש את אלה שפתאום נדע קרוב, ועוד עלה ומתחילים לפרוח. את תחליטי איפה את רוצה להיות, מתוקה. את תחליטי מה את רוצה. אם את רוצה להיות זרע שמשקים, מטפחים, שהיה באותה מצב של ריקבון, כי חוט השועית ככה היא לא תצמיח פתאום. צריכה לעבור את התהליך הזה של הריקבון, בחומוס, כל זרע. בבקשה, את תחליטי מה את רוצה להיות. את תחליטי איפה את רוצה להיות ולשם את תצטדי. בכל תחום. בכל תחום תזכרו. היום בערב הקראתי להדידוש סיפור, אין לך תזכרו לפעם שוב פעולה שלי. שנשמור אותה. אז היום בערב הקראתי לה סיפור להדיד. והסיפור היה על שני, אני רק מסתכלת לסגור את הנקודה, היה על שני ילדים שרבו. אז ואז זה שכותב את הסיפור לקח את הסיפור למקום אחר ואמר לשני עניים שרבו. שני עניים שרבו על מה? על תפוח. למה על תפוח? כי אחד יש לו בת חולה ולשני יש בת חולה. קראת את זה? מקסים, נכון? כן, איפה ראית את זה? כן. כן, משהו מקסים. אז אנחנו מכירים על הסיפורים האלה, ואז הוא אומר, אני מספרת בקצרה את הסיפור, הם רצו לא היה בתקופה שאין תפוחים, ואמרו להם אצל המלך בבוסתן יש תפוחים, אנחנו חפש תפוח, ומגיעים לבוסתן, למלך מבקשים אישור, ואחרי שמקבלים אישור מגיעים לבוסתן, וזה לא עונה את הצמיחה של התפוחים, והם מגיעים לתוך הבוסתן ורואים עץ אחד, עץ אחד, ומטפסים וככה זורקים אבן, התפוח נופל ומתחילים לריב, שלי, לא, שלי, לא, שלי, לא, שלי, לא, שלי, חוזרים, השומר שומע את הצעקות, אומר להם, אוקיי, שמעתי צעקות מהעניין, אז אומרים, הבת שלי חולה, זה יכול להבריא אותה. הוא אומר, הבת שלי חולה, אז זה זקוק לרפואתה. וכולי, ואז הוא אומר, המלך החליט, באים למלך, זה המלך של מה, מי, למה, כמה, והם אומרים, מה אתה צריך? אני צריך סליפה, למה אתה צריך? צריך לתפוח. בעצם זה, התפוח הזה יכול להיות גם לך וגם לך, זה החיים. אז אני נשארתי עם עדי במיטה, ואני אומרת לה, מספרים את הסיפור ועושים אותו עם הפסקות. אז אני אומרת לה, אז שניהם ראו את התפוח, אז כן לא סיפרתי לאמר כמו שלכם, כי אני גם רוצה למרוח את הזמן שהיא באמת זה, ושניהם ראו את התפוח, והוא לקח את האבן, והתפוח נפל, ואז הם התחילו להריב, זה רצה, וזה אמר שזה שלי, וזה אמר ומה את חושבת שצריך לעשות? אם את לא מבינה, פשוט היינו צריכים להגיד מזמור לתודה והכל היה מסתדר. זה משהו, אז אני אומרת, לפעמים אנחנו צריכים לדעת איך אנחנו צריכים ללמוד מזה, ברגעים של ריקבון, כאילו להסתכל לשמיים, להגיד תודה, תודה על מה שיש, אבל לא עוד, כאילו בסדר, הספיק לי, אתה תחליט מתי ולמה וכמה, אבל הקדוש ברוך הוא החמוד והיקר בזה שאני עושה אותך כל כך אב רחום וחנון, אותי תושיע, עליי תשפיע, כי אני רוצה לעשות מהמצב הזה. שלח לי שליחים טובים, והוא ישלח לך מתוקה, הוא ישלח. אני אומרת לך מניסיון שלי בחיים, שעוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, שמצבים שהרגשתי שדי, שאין כוח, שאני לא יכולה יותר, שהדמעות עומדות כאן, כבר אין להם כוח לצאת. באותם רגעים בדיוק, אם הרמתי מבט לשמיים, אם הייתי יודעת שאני לוקחים תזריע, זורעים בנימה יצור, תתתי ואומרתי, אבא תעזור, אבא תעזור, וממש אבא תעזור. אתם יודעים, כשהייתי קטנה, סיפרתי לכם שהייתי בת 15, אז אבי, זיכרונו לברכה, נפטר, והרבה פעמים הרמתי בהתחלה עיניים לשמיים ואמרתי על אבא שלי, אבא חמוד שלי, אבא תעזור.
כי אז עוד הייתי בכלל לא בדרך ולא ידעתי לצערי הרב שיש כזה אבא גדול ורחום וחנון שמאמינה שהם יושבים שם כל ביחד ומשפיעים מהשפע שלהם ועוזרים ברוך השם. אז קודם כל לקראת פסח, עכשיו יוצרת אותו פסח, ואנחנו לפי מה שהבנתי זה שיעור אחרון עד אחרי פסח. זה באמת מוגזם שאני לא אראה אתכן. אתם לא מבינות את הכוחות הנותנות לי, אתם לא מבינות. היום יצאתי מהמיטה בקושי, אבל עם אורות. בנות יקרות, אז לפני פסח אני רוצה שנזכור דבר אחד, חמץ. כשאנחנו מנקות את החמץ, לנקות את החמץ מהחיים שלנו. כמו שעשו פעם בגדול, הייתי פה בתורנות, יצאתי נקות ועשו מה נפתקים שאתה נקה. כמו שאת מקרצת וככה תציל, תגידי אלוקים שתעשת בעמותה באמת, אמת, אושרי, בדיוק כך. כל דבר שאת מנקה, שינקה לך. אבל כולם אומרים פה נכון, לנקות מהחיים. אם יש איזו נקודה בחיים שמאוד מאוד מפריע לך, אז חוץ מהניקיון הפיזי שהוא מאוד מאוד משמעותי, כי את כל החומר אנחנו לוקחים ומקדשים כמו שחנה תיקה את איבריה, לקדש באמת את המעשים שלנו, תדברי. שאבא תעזור לי לנקות את החמץ שבחיי, את הדברים הלא טובים. אני אתן לך דוגמה. אתם יודעים שאני גרושה לשעבר, כאילו זה לא גאוות יחידה, אבל כאילו תבינו שאף אחד לא בא עם חיים ורודים. זה מזכיר לי שכתבתי אני כותבת את הטור השבועי באתר מאמי, את המאמר שלי, אז מישהו כתב שם בתגובות, את אומרת לי ככה וככה? אז לא ידעתי מה הוא רוצה, ואני ממשיכה לקרוא, אומר אחת שבטח נשואה באושר ואושר, ילדים, משפחה, בית חרדי, מאז ומעולם הכל טוב לך, את באה ויכולה להגיד לי לא לפעול או להתרומם מנפילה, את יודעת מה זה נפילה? כאילו מותק, בית ספר של הנפילות עבר אצלי, כאילו אני המצאתי אותו, אז כאילו לכל אלה ששם בבית תבינו, כאילו יותר מדי נפילות, לא יותר מדי, ככה שהם רוצה. אז למה אני אומרת על הגירושים ועל פסח? כשעברתי את התקופת גירושים, אז אם אתם יודעים דיונים, אז יש הרבה ניירת. הניירת הזאת היא מפוארת, ועם השנים את אוספת, ולפני כמה שנים שחזרתי לתשובה בפסח, אמרתי יאללה, שרפת חמץ שורפת גם את כל ההר. חמץ הזה. כל הדיונים תרתי משמע שעשו לי ניקה את נשמתי. אני אומרת לך, את החמץ הזה שרפתי, עם שריפת החמץ, בתוך הפחים האלה לקחתי, התפללתי, בכיתי, ביקשתי שהחלק הזה ירפא מחיי, ובאמת כך היה. ואני מעידה ואומרת שבאמת ברוך השם אמרתי יחסים הגרושי מצוינת, אמא שלו מתעניינת עכשיו ברפואתי, מדברת איתי כמה פעמים, באמת שהשם ישלח לה בריאות ואריכות ימים. אמרתי חסים, למה? כי עשיתי את העבודה עם עצמי, ולא רק עם עצמי, עם השם. כאילו אני לבד על כלום, אני לבד זה כלום. ובנות תיזהרו מהגאווה, אני באה ואומרת לכם תיזהרו מהגאווה. למה להיזהר מהגאווה? כי הגאווה הורסת את חיינו. וכאן אני מגלה לכם סוף קטן, כאילו רק אנחנו בשיעור ולא כל הצופים בבית, אבל לא משנה, שידעו שאין מה לעשות, אף אחד לא מושלם. הגאווה, אני רוצה לספר לכם ביום שנפלתי דווקא באותו בוקר, הימים שלי ברוך השם ממש מלאים ועמוסים. באותו בוקר הייתי צריכה להדריך סלה, והימים מאוד מאוד עמוסים, ויש שיעור פה ושיעור שם, בלימודים וגישור וכתיבת טור והמון דברים. ותמיד אני נתן ומצדת הבית אחר הצהריים ובשעות הערב אפילו בלילה, ממש כבר שקט דממה, אז אני מתחילה את הזה שלי. ובאותו בוקר אמרתי, אני מעל הטבע שלי יקום מוקדם, יכין את הבית לשליפה, הילדים נוסעים לבית ספר, אני עושה וישחה עם מלא סבון וב-8:20 יש לי אוטובוס עד 8:20, תהייתי אותי מ-20 אני משאיר הבית ז'ונגלר כמו שאומרים, אני יודעת, ואני חוזרת לבית נקי ואני אעשה את זה. והייתי בשיא השליפה, ילדים יצאו, הבוקר היה רגוע, כבר קמתי מוקדם, הכל היה מוכן, ואני לא אשת המקרים, אני אשת הלילות, זאת אומרת הכותבת בלילות, מופקרת בלילות, ככה אני בלילות, ככה השם עשתה אותי, ואני שוטפת ומנקה, והילדים הלכו עם חיוך עם הסנדוויצ'ים עם הפתקים, ואני מחכה, ואני שוטפת, ולשנייה אחת, בנות יקרות, היה לי ערעור של גאווה. לשנייה אחת אמרתי, וואי, איזה יופי, מאיה, תראי, אצלך
להשאיר בית נקי לכבוד הילדים. הצלחתי, אפילו לא אמרתי יפה, אמרתי הצלחתי, השם השטיח אותי על הרצפה. אני אומרת לכם, עם הקרוקס, אל תשטפו עם קרוקס, לא אומרת לכם לא לשטוף. הרגל התהפכה, הברך יצא, התחילה לקפוץ, אני לא הצלחתי לעצור אותה. וכנראה מרוב כמו שאמרתי לכם, התעלפתי, אבל זה הגאווה. את הצלחת! נערה לך מאת ומה, את כלום. וזה באמת ככה. את כלום, אני כלום. אני יכולה רק אם אתה רוצה. רק כשאני מחוברת אליך, רק כשאני בתוך מצווה. מצווה זה צוות, צוות מנצח, בצוותא, אני ואתה, אין עלינו. לבד אני לא יכולה. אל תחשבי שאת יכולה. פעם, פעמיים תצליחי, פעם שלישית תגידי אני אראה לך בדיוק. את עוד פעם נפלת, עוד כוס וודקה, עוד פעם הלכתי מהאול למרות שלא רצית, עוד פעם בגלל עתיד. אז זה ירדו לך דמעות עד בלי די, והוא לא שווה את הדמעות האלה. אבל הדמעות האלה מקרבות לך את האחר, את זה שראוי לך. אתם לא מבינות, לא ליפול למידת הגאווה. ממש, גם כשאנחנו, לא למידת שאני לא שווה כלום. את שווה המון כי את בת של מלך מלכי המלכים. שך כתר על הראש, את שיחה אמיתית. מגיע לך שלך טוב, אני אחזור לזה, שטיפת מוח, את באמת. איך אמרתי? אם היה לי כאן כזה צינור שמחבא אש, זרנוק כזה, הייתי באמת שותפת את המוחות. מה? ברוך השם שנדבק בדברים האלה. אז אני אמשיך לשלוח לכם את המוח, אז זה לשיחות אמיתיות, והגיע לכם שיהיה לכם טוב, תתחברו לטוב, אבל לא מתוך גאווה. מתוך זה שאת בת של מלך, ובזכותו רק, אם את מחוברת אליו, את יכולה תמשיכי לשחרר לכולם, עשית צורה. הנה המתוקה שהגיעה כשאני מסיימת, איפה היית נסיכה אמיתית עם כתר על הראש? מתוקה. הגיעה להגיע. היא ההפתעה שלי. איזה קשה אותך, מה שומך? כן, לראות, היית חסרה. אז אנחנו נזכור שבפרשה הזאת בעצם תזריע, זרע, זה לא דבר רע. הגבר אולי נותן את הזרע, אבל מי שמצמיחה אותו זה את. יש לנו את הכוחות להצמיח מתוקות שלי. יש לנו את הכוחות לשנות. יש לנו את הכוחות לבנות. אנחנו רק צריכות לרצות. הנקודה של הריקבון היא זמנית. את תחליטי אם את נשארת שם או לא. את תחליטי אם את ממשיכה להיות שק חרטות ושק אגרוף של החברה, של הסביבה, של כל מה שקורה לך, או את משנה. את תחליטי אם במקום העבודה ידברו לך כראוי או לא. כי אם מישהו פוגע לך במקום עבודה, תדעי יפה מאוד להעמיד אותו במקום ולהגיד, רגע, לא עוד, אליי לא מדברים בצורה כזאת. פעם ראשונה להגיד לו, רגע, מה יש לך? מה העניין? פעם שנייה, סליחה, אליי לא מדברים בצורה כזאת. עוד פעם יגידו, מה הקטע? ואולי יצחקו ודלדלו. אבל פעם שלישית, רביעית, יבינו, אלייך ככה לא מדברים. להבליט. כן, בוודאי. לא. אז הנה, בואי נסוף את התועלת, אני אנסה בעזרת השם לענות. הרבה פעמים שבעצם מבזים אותנו, אם אנחנו שותקות ומבליגות, זה עת רצון מאוד מאוד גדולה, ואנחנו יכולות לבקש ולהתפעל על ישוע. זה ממש עת רצון. אני זוכרת שגילו לי את זה, הלכתי לנסות שיבזו אותי. אוקיי, אז בעזרת השם יענה לך. ומצד שני, אני אומרת, לעמוד על שלך, להגיד סליחה, אל תדברו אליי בצורה כזאת. אוקיי, יפה. אז הרבה פעמים את צריכה לדעת, אם זה משהו שיטתי, שקורה לך כל הזמן עם מישהו, אם זה בן זוג, אם זה מישהו מהמשפחה, אם זה בוסית בעבודה, או חס ושלום בוס, את צריכה להעמיד אותו במקום. היום באו כמה בנות ואמרו לי, את יודעת, המורה שלנו, כאילו שאנחנו לא מכירות את זה, אנחנו באות מעולם שלא שומר תורה ומצוות, המורה שלנו נגע בי, הוא נוגע בנו, כל זה נוגע ונוגע בנו. מישהי מכם יכולה להגיד שאף פעם המורה שלנו נגע בה? המורים לא נגעו. זהו, זה ספר שלו. מה? ומישהו יכולה להגיד שהמורה שלו נגע בה? בוודאי שכן. מפקד נגע בך? אפילו בצורה כאילו, כן, ממש סחבק, בת של מלך, אני אראה לך מה זה סחבק. אוקיי, אז הבנות האלה, קבוצת הבנות האלה, שכל פעם, כמו שהיא אמרה, כן, בצורה סחבק, את צודקת יפה מאוד, הן לא דתיות, ולהפך, כמעט כל בת שבתיכון או בחטיבה, זה כבר שם, שהמורה נוגע בה, מה היא רואה בזה? היא רואה בזה הטרדה?
מה היא רואה לזה הפוך? חיבה, איזה כיף. הוא אוהב אותי יותר מכולם. אני שווה יותר, לא. היא לא מבינה שהוא מנצל אותה יותר מכולם, כי היא חלשה יותר מכולם והיא לא שווה. אבל באמת הגישה היא באמת, כמו שהיא אומרת, היא מרגישה, וואי איזה כיף, הוא רוצה אותי. ואני שומעת את זה ביותר מדי ילדות, זה פשוט כואב. אבל אותה בת מה היא אמרה? למה הם החליטו? את יודעת למה? לא לשמה ולשמה, לא עונים, הם לא דתיות. והם רחוקות משמירת נגיעה, בעזרת השם לא, שיחזרו בתשובה שלמה במהרה, אמן. אבל, מה היא אומרת? אז כן, אז זה נוגע בי. הם באו מהנקודה הזו. מבחינתה לא ראוי, והיא צודקת. עכשיו, זה לא רק העניין של הגיל, בוודאי שזה העניין שאני בת של מלך, ואני נידע לכל הגברים בסביבה, אני אסורה על כל הדברים בסביבה. זהו, בדיוק. כל בת ישראל, אבל הבנות בחוץ, מאיזה גיל הם כבר... 12, 14, ואני בוכה איתם, ואני מכירה את זה, ואתן אומרות לי שהן רוצות, אתן אומרות לי שהן מסוגלות באמת ליהנות, מה הן מסוגלות? הן לרצות, לפגוע בעצמם, וכשבת אומרת לא, רק מכבדים אותה יותר, אוהבים אותה יותר, והיא תקבל משהו טוב. וגם תזכרו שלא משנה מה עשיתם, ולא משנה מה עשינו בעבר, לא משנה מאיפה היינו, השם הוא רק טוב, הוא מוחל וסולח, ואת כל העוונות אנחנו יכולים להפוך לזכויות אם באותו רגע אנחנו מחליטות לשנות. אז מה? אז נפלת, אז עשית, אז היית בריקבון, אבל לא עוד. והבנות 12 האלה, את אמרת 12? 12 זה כבר סקנות. יש אותם. לפי מה ששומעים היום. 12 זה כבר ממש... בדיוק, איך? מהטלוויזיה? מהאייפון, מהאינטרנט, מהפייסבוק, מכל הכללות האלה שאמרתם עכשיו, מכל הכללות האלה, הלוואי וכל אחד תעשה צעד אחד ותסגור את המכשיר הזה ותגיד, אני אל הסטרא אחרא הזה לא מתשרדת, אבל... כמעט היא של נשים ולא כזה גרוע כמו של... תקשיבי, קודם כל, לא, יש בזה משהו, גבר בכלל אסור, אין מצב, כי זהו, גבר שהראש לא שם, זהו. בדיוק, בצודקת. נכון? צודקת? מצוין. ותדעו לכם שכל מי שנכנס למכשיר קשה מאוד לנקות את הראש אחר כך. זה קשה. ומה אתה רואה? לא שלי הייתה עם אז א' הכל לשון הרע, ובית השב ירחם על הצניעות, וג' מה הבעיה שלנו? יופי, שיהיה, אז מה? התחרות, אנחנו מנסות להיות שם, ואז אנחנו מתסכלות, אמרתי לכם, אתם מתסכלות, אמרתי לכם, נדמה לי לפני שיעור 2, 3, לא יודעת כמה, על האיש שהתקשרה לה בוכה, שכולם טוב להם מהכיתה שלה, אמרתי, איך אתה שלכולם טוב? כולם נצאים, כולם מאושרים, כולם טוב, איך אתה יודעת? אז שאמרה לי מהפייסבוק, אמרתי, בטח, חכמה בלילה, כולם בפייסבוק, איך מצטלמים? יופי, בשופוני שלהם, אף אחד לא יצטלם להם שם מריבה, ממש ככה, ואנחנו לוקחות את זה ברצינות, כאילו וואו, איך טוב לה ורק אני לא. זה שקרי, כל האינטר-איכס הזה, ממש, זה ממש לא ראוי ולא לנו. כן, להתנתק מזה ללא ספק. בנות, אז קודם כל, וואי, אני מאחלת לכם חופשה טובה, ארוכה, נעימה, שתצליחו לנקות את החמץ טוב מהחיים, ואני רוצה שנגיד מזמור לתודה, ואני מחכה כבר לראות אתכם שוב, אבל לפני מזמור תודה שהשיעור הזה יהיה לזיווג הוגן את כל בנות ישראל, הצדיקות, המדהימות, המיוחדות, שבמהרה, אם בחור ירא שמיים, בחור שאומר תורה ומצוות, שיהיה לכם באמת סייעתא דשמיא והכל, שנזכה לגרום נחת לשם, שכולם יחזרו בתשובה שלמה, די כבר, בריאות ואריכות ימים לכל עם ישראל, ילדים, נכדים, מינים צדיקים,
וטליה בת חנה שתזכה להתפקד במהרה, ושחנה בת, היא לא יודעת מי, אמא של טליה שתזכה לרפואה שלמה במהרה, אמן. מי? מזל טוב בת מרים, רפואה שלמה. מזל טוב מרים. דוד בן שרה, לרפואה שלמה דוד בן שרה, הנה צדיק שרה, אתה שלט בכותל. ולמה יעלה הברכה בת חיה, שתהיה רפואה שלמה. מה יעלה הברכה בת חיה, אמן. נתחיל עם מזמור לתודה, נסיים עם מזמור לתודה, ושמחתי לראות אתכם בנות. מזמור לתודה, הריעו לאדוני, כל הארץ עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה, דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו עמו, בצאן מרעיתו. בואו שעריו בתודה, חצרותיו בתהילה, הודו לו, ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו, והדור והדור אמונתו. תחייכו, יתר על הראש, לצאת מהריקבון, לא להיות בשיוורון. אתם מסוגלות להזריע, לצמוח, להצמיח. אוהבת אתכם. אני אוהבת אתכם. הכל בזכות עידן, תלמיד שפעם עשה את זה. כל טוב. כן.